שמח לארח כאן את פרופסור קובי מוצל, שהסכים להופיע במסגרת הסמינר. ברוב טובו. האמת היא שהוא הראשון שדיברנו אותו בראשית הדברים. קובי הוא היסטוריון כלכלי, וגם היסטוריון, ההיסטוריה והכלכלה, והוא ינסה להציג את הדברים בצורה יותר רחבה, שמתקשרת להרבה מאוד מהדברים ששמענו עד עכשיו. האם הכל רציונלי בהיסטוריה? תודה רבה. בכותרת שלי היו מרכאות, אבל במודעה הם נפלו, אבל לא נורא. לכאורה אין חיבור יותר מתאים בין רציונליות והיסטוריה מאשר התחום הכלכלי, כי במה עוסקים כלכלנים אם לא בנושאי רציונליות? גם עכשיו, בהקשר לדיוני ועדת שוחט, אני גם קורא כל הזמן שקיימים כלכלנים וקיימים אנשי אקדמיה. הכלכלנים הם אלה שעוסקים ברציו, ואנשי האקדמיה עוסקים ברוח. אז זה רק אפרופו. בכל אופן, עם זאת אני אנסה להראות שהשאלה בכותרת ההרצאה הזאת איננה מיותרת. ואפשר לדחות האם השאלה מתייחסת להתרחשות ההיסטורית או לכתיבה ההיסטורית. ואני השארתי זאת בעמימות, אני מקווה קונסטרוקטיבית, כדי שאוכל להתייחס לשתי האפשרויות כאחד. ואני אעשה זאת באמצעות התבוננות בכמה ממאפייני המחקר בהיסטוריה כלכלית ובשינויים שחלו במאפיינים הללו ב-50 השנים האחרונות. ב-1957, בכנס משותף של ה-NBR, ה-National Bureau of Economic Research בארצות הברית, וה-EHA, ה-Economic History Association, הציגו שני כלכלנים צעירים, אלפרד קונרד וג'ון מאייר, שני מאמרים. האחד היה The Economics of Slavery in the Antebellum South, שבו הם הראו כי בעלי העבדים האמריקאים נהנו משיעור תשואה תחרותי ערב מלחמת האזרחים. והשני היה מאמר מתודולוגי, Economic Theory, Statistical Inference and Economic History, שהצביע על חשיבות השימוש בתיאוריה כלכלית ובהעסקה סטטיסטית בחקר ההיסטוריה הכלכלית. המאמרים האלה והכנס הזה כולו נחשבים לנקודת הציון המקובלת בזמן להיוולדה של ההיסטוריה הכלכלית החדשה, שאם אתם רוצים אנחנו חוגגים בה השנה את יום הולדת ה-50. הצדקה לתואר חדשה נבעה מאימוץ התיאוריה הכלכלית הנאו-קלאסית ושיטות המחקר הכמותיות, האקונומטריקה של אז, שמקובלות במחקר הכלכלי ככלי עבודה עיקריים בחקר ההיסטוריה הכלכלית. את ההתפתחות הזאת הובילו חוקרים צעירים, של צעירים אז, שהוכשרו בדרך כלל במחלקות לכלכלה, ברובם באוניברסיטאות אמריקאיות, מיעוטם בבריטניה, ולא במחלקות להיסטוריה. זאת ועוד, הגישה החדשה היוותה למעשה קריאת תגר על ההיסטוריוגרפיה הכלכלית והמסורתית, שהורתה הייתה האסכולה ההיסטורית הגרמנית של סוף המאה ה-19. האסכולה הזאת התכוונה להציע באמצעות מחקר מפורט של העבר הכלכלי תחליף אינדוקטיבי לכלכלה הדדוקטיבית הקלאסית מבית מדרשם של אדם סמית, ריקרדו, מיל ויורשיהם כבסיס להבנת העולם הכלכלי. תחליף זה כידוע לא נוצר, אך ההיסטוריה הכלכלית שנולדה מן הרצון ליצור אותו ועיקרה תיאורים פרטניים של ענפי ייצור, סחר ומדיניות כלכלית בהיסטוריה התפתחה עד מחצית המאה ה-20 במנותק מן התיאוריה הכלכלית. ייחודה של ההיסטוריה הכלכלית החדשה היה אם כן בייחודה המחודש, אם אתם רוצים, משום שאם אנחנו קוראים, בעיון את ספריהם של סמית וריקרדו ושאר הכלכלנים הקלאסיים, הם מלאים בתובנות של היסטוריה כלכלית. אם כן, בייחודה המחודש עם הקורפוס התיאורטי והאמפירי של הכלכלה בלבושה האנגלוסקסית. הכלכלה הקונטיננטלית במחצית המאה ה-20 היא קצת שונה. המאמץ האינטלקטואלי בשנותיה הראשונות של ההיסטוריה הכלכלית החדשה תועל לשני אפיקים עיקריים. האחד היה אפיון כמותי בחקר תהליכי צמיחה כלכלית במונחי חשבונאות לאומית,
מבית המדרש של סיימון קוזנץ, והשני, זה שיעסיק אותנו היום, היה ניתוח של מגוון נושאים וסוגיות בעבר הכלכלי, בראש ובראשונה של ארצות הברית ואנגליה, באמצעות שימוש מפורש בתיאוריה הכלכלית, למעשה תורת המחירים הנאו-קלאסית, ובכך הובא לקדמת הבמה העיסוק בהתנהגות הרציונלית בהיסטוריה הכלכלית. מהי אותה רציונליות? האם הכל רציונלי? או האם נחקר רק הרציונלי? במה תרמה הנחת הרציונליות להבנת תהליכי העבר ובמה הגבילה אותה? ומה היו השינויים על פני זמן שחלו בתפיסה כחלק מההתפתחות גם בכלכלה הפוליטית מזה וגם בחקר ההיסטוריה מזה? בשאלות אלה אני אשתדל לעסוק בהמשך הדברים. ונתחיל בתיאור והערכה של ההיסטוריה הכלכלית החדשה בשנות ה-60 וראשית שנות ה-70 של המאה ה-20, כשהרציונליות הנאו-קלאסית שלטה בכיפה. נמשיך בהתבוננות במאמציה של ההיסטוריה הכלכלית של שלושת העשורים לאחר מכן, מאמצע שנות ה-70 ואילך, להתמודד עם מגבלותיה של ההיסטוריה הכלכלית החדשה בצעירותה, ונסיים במספר הבחנות מסכמות. כן, המחקרים הטיפוסיים של ההיסטוריונים הכלכליים החדשים בשנות ה-60 וראשית שנות ה-70 נשענו כאמור על פרדיגמת הרציונליות הנאו-קלאסית, כשזו נתפסת במונחים הבסיסיים שמוכרים לנו מתורת המחירים הסטנדרטית, דהיינו פירמות ומשקי בית שמביאים את הרווחים והתועלת למקסימום בשווקים, לא נקרא להם שווקים תחרותיים בהכרח, אבל בוא נאמר שווקים בלתי משובשים, בהינתן מגבלות של טכנולוגיה, מקורות והעדפות. מחקרים אלה התרכזו בעיקר בשחזור תפקוד השוק והמחשת יעילותו בהקשרים היסטוריים שונים, ובהערכת התוצאות הכלכליות במונחי שוק של התרחשויות, אירועים ותהליכים היסטוריים. שורה של מחקרים הדגימו בחירה יעילה של טכנולוגיות ותהליכי ייצור. אני אתן כמה דוגמאות, למשל מחקרים של פיטר טמין, שהראו שהשימוש באיטיות היישום של פחם מינרלי ותעשיית הברזל האמריקאי מוצדקת, אם אנחנו בוחנים נכונה את מערכת המחירים היחסיים והתירויות והפיזור הגיאוגרפי של המינרלים בארצות הברית לעומת אנגליה. כך גם האימוץ האיטי והלא שווה של מכונות קיטור מול אנרגיית מים בתעשייה האמריקאית לפני מלחמת האזרחים. ממצאים דומים, קצב ועיתוי היישום של המקצרה המכנית בחקלאות התבואה בארצות הברית שמדגים פול דיוויד, או פיתוח הרכבת עד למיסיסיפי לפני מלחמת האזרחים, שאלברט פישלו מראה שלמעשה הטענה הקלאסית, הטענה שמביא אותה שומפטר, שהרכבת בארצות הברית עד למיסיסיפי נבנתה למעשה לפני הביקוש, הטענה שזכתה לשם construction ahead of demand, הטענה הזאת איננה נכונה, למעשה אפשר לראות שהרכבת, בניית הרכבת הייתה פרי שיקולים רציונליים של פירמות פרטיות, ולמעשה המנגנון היה מנגנון של מה שקרוי, מה שפישלו קורא לו anticipatory settlement, כלומר התיישבות במערב התיכון, שמבוססת על ההנחה שהרכבת תדחק יותר, תתפתח יותר ויותר מערבה, כאשר בניית הרכבות משלימה זאת, כלומר שיש כאן איזשהו מנגנון שניזון מציפיות הדדיות. באופן דומה, סנדברג ב-69 מראה ששמירת טכנולוגיות תביעה יחסית ישנות באנגליה לעומת הספינינג רינג האמריקאי היא מוצדקת על פי מיטב השיקולים הרציונליים. מחקר שמחזק אותו פיטר לואינג, שעשה רק לפני 5 שנים, פרסם מאמר נוסף בנושא. חלק מן הדיון הזה הוא, הדיון הזה מהווה גם חלק ממה שמראה אז
מראה מקלוסקי ב-72, ש... או טוען לפחות, שאנגליה הוויקטוריאנית לא נכשלה כלכלית, למרות שסוף המאה ה-19 היא תקופה שבה אנגליה מפגרת יחסית לגרמניה וארצות הברית, ושוב, הטענה היא שאם אנחנו בוחנים את מכלול השיקולים הרציונליים, הרי אנגליה הייתה בסדר, גם מבחינת הקצאת מקורות, גם מבחינת שימוש בטכנולוגיה. מחקרים אחרים הצביעו על היעילות של דפוסים מוסדיים, שוב, מקלוסקי, אז הטענה של מקלוסקי ששיטת השדות הפתוחים שמשתמרת במערכת הפאודלית והפוסט-פאודלית עד לגידורים מוצדקת כמנגנון שאמור להתמודד עם בעיות של סיכונים ואי ודאות, ושהגידורים למעשה מתבצעים באנגליה בעיתוי הנכון, דהיינו כאשר התשואה הצפויה מהם עולה על העלויות שלהם. קובי, נהוג להפריע. נו, תתחיל. אז אני אתחיל. אני רק בשביל להבין, זאת אומרת, אתה נותן לנו כאן איזושהי סקירה, השאלה, זאת אומרת, לידיעות כמוני. בהי. בהי. כן. הידיעות מוכרז כמוני. זאת אומרת, זו סקירה של כל הדברים פה, זאת אומרת, האם הרציונליות, מידת הרציונליות של כלכלה מסוימת, או משהו מסוים, או פיתוח מסוים, היא איזשהו אמת מידה, או אמת מידה שלפיה בוחנים דברים, או שאתה בוחר את המחקרים שהרציונליות לא מהם. אני מקווה שהתשובה לשאלה תהיה בהמשך. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להראות מה עשו אותם מחקרים שעשו שימוש בתורת המחירים בהנחת הרציונליות הסטנדרטית של תורת המחירים, מה היו ההישגים של המחקרים האלה, מה היו המגבלות שלהם, וכיצד הדברים התגלגלו הלאה תוך מודעות למגבלות. אבל הרציונליות של תורת המחירים היא יארדסטיק שעל פיה בוחנים תופעות היסטוריות מסוימות, או שזה... זה היה יארדסטיק שעל פיה בחנו תופעות היסטוריות מסוימות בשנות ה-60 וראשית שנות ה-70, ואנחנו נראה איך התגלגלו הדברים מאז. אז היית אומר שההיסטוריונים לפני שנות, לפני ה-57, או מה שזה היה, הטענה הזו הייתה שאפשר להסתכל על היסטוריה כדי להבין את הכלכלה. כן, הטענה... לוקחים את הפרדיגמה של כלכלה כדי להבין היסטוריה? כן, בהחלט. זה, אני חושב שזה, בקצרנות אפשר לטעון כך, שהאסכולה ההיסטורית הגרמנית, זו שלמעשה ניסתה, באה ואמרה, תראו, הכלכלה הקלאסית, לא הנאו-קלאסית אז, הכלכלה הקלאסית, ראשיתה של הכלכלה הנאו-קלאסית, היא בהיותה דדוקטיבית איננה מתאימה להבנה העולם הכלכלי המסובך כל כך. כדי להבין את העולם הכלכלי, בואו נבדוק אותו לפרטיו. כדי להבין אותו לפרטיו, אין לנו מעבדה יותר טובה מאשר ההיסטוריה, אז בואו נסתכל מה קרה. בואו נסתכל מה קרה, כשנדע מה קרה, יהיו לנו אבני בניין לבניית תיאוריה. אז כמובן שמכך תיאוריה לא נוצרה, ועל כך אני חושב לא צריך להכביר מילים, אבל נוצרה היסטוריה כלכלית שהיא הייתה מנותקת מן ההתפתחויות בכלכלה. כלומר, נוצרה היסטוריה כלכלית מאוד פרטנית, שצורת ההסבר שלה הייתה או כרונולוגית או על ידי אנלוגיות, והשינוי הגדול, היו גם היו דברים שונים קודם לכן, אבל השינוי הגדול והבולט והמודע הוא באמת ב-1957, שאז מוכנסת התיאוריה הכלכלית ככלי להסבר, למיקוי שטח בשדה ההיסטוריה. איפה היית מכניס את ה... ניתוח המרקסיסטי של ההיסטוריה? זאת אומרת, התפיסה של... תראה, אני יכול להכניס את מרקס כחלק מן הכלכלה הקלאסית מצד אחד. זה היסטוריה כלכלית, כמו שהנאו-קלאסית הייתה קלאסית, זה שימוש בכלים של... כן, תראה, אני, אם הייתי צריך לסווג את מרקס, הייתי מסווג אותו יותר בין החבורה של הקלאסיקאים מאשר בין החבורה של ההיסטוריונים הגרמניים.
משום שהוא בא מהתיאוריה להסביר את ההיסטוריה. משום שהוא בא מהתיאוריה. אני במאמר מוסגר, אני כגרמניסט בעניין הזה, גם אצל ובר מוצאים הרבה מאוד תיאוריות, התייחסות הרציונל לפני שהבין אותה בזמנו, מתוך הכלכלה הקלאסית. אבל זה לא עקרוני, זאת אומרת, אני סתם... יש התייחסות אצל ובר, כן. יש בהחלט התייחסות אצל ובר, אבל ובר, אני חושב שדווקא מה שבבר עושה מתאים יותר לשלב מאוחר יותר בהתפתחות של החשיבה הכלכלית וההיסטורית הכלכלית, כאשר, כמו שפיטר טמיל שואל ב-1997, is it kosher to talk about culture, ועונה כן. אז, ואז אני חושב שבבר, כפי שאני יודע שאתה אוהב אותו מאוד, ומתורר לך. טוב, אם נמשיך בעוד כמה מחקרים, ציון מחקרים, כבר הזכרנו קודם, בהקשר המוסדי, ששימוש בעבדים היה יעיל ורווחי לבעל החוות בדרום האמריקאי, ומכאן המסקנה שלא ניתן היה לצפות לדעיכת מוסד העבדות משיקולים כלכליים ערב מלחמת האזרחים. סוג אחר של מחקרים הם המחקרים שעסקו בהערכה כמותית של תופעות היסטוריות על מנת לספק אבני בניין להסברים של משקל והשפעה, וכאן נעשה שימוש מודע באחד מהמאפיינים הבולטים של ההיסטוריה הכלכלית החדשה, וכאן בראשיתה, וזה השימוש ב-counterfactuals, או בתבניות נוגדות מציאות. לא אכנס עכשיו להיבטים הפילוסופיים של המערכת הזאת, רק נאמר שכשאנחנו מדברים על counterfactual, אנחנו מנסים להוציא מן המערכת שאותה אנחנו חוקרים, את הגורם שאנחנו רוצים לבדוק את ההשפעה שלו, מסתכלים על המערכת ללא הגורם הזה, ומנסים לבדוק, על ידי כך לתת ביטוי בדרך כלל כמותי לאותו גורם. כמובן שבהקשר הזה התיאוריה הכלכלית הקלאסית, שהיא תיאוריה אפריורית, מהווה כלי שימושי, כלי שימושי ביותר לניבויים, לניתוחים כנוגדי מציאות. הדוגמאות הבולטות הן השפעת חוקי השייט, מה היה גודל ההשפעה של חוקי השייט הבריטיים על הרווחה של המושבות האמריקאיות ערב מלחמת העצמאות, ואולי הדוגמה הבולטת, המותגית ביותר, זו השפעת התרומה הישירה של הרכבת למשק האמריקאי. כאן למעשה בהקשר הזה של הרכבת, אז נעשו שני מחקרים בו זמנית. המחקר של אלברט פישלו, שהוא מוציא את הרכבת מן המשק האמריקאי ב-1860 כמו שהוא, הוא מסתכל מה הייתה צריכה להיות העלות של ניסיון להתאים את המשק של 1860 לטכנולוגיה נטולת רכבות. המחקר השני, אולי המהפכני יותר, הוא זה של פוגל, שהוא מוציא את הרכבת ב-1890. אבל כיוון שהוא מוציא את הרכבת ב-1890, הוא מניח שהרכבת לא הייתה בכלל נכנסת לתמונה, ואז הוא שואל את השאלה, אם כך, בואו נניח את הנחת הרציונליות, לא רק לגבי נקודת זמן, אלא גם על פני זמן. זאת אומרת, איך היה המשק האמריקאי מתפתח ללא רכבת? ואז הוא משתמש באינפורמציה טכנולוגית והנדסית מאוד מפורטת, הוא בונה תעלות ודרכי עפר וירטואליים, ועושה אחר כך את החשבון מה הייתה תרומת הרכבת, משום שההנחה שלו היא שאילולא הרכבת, על פי השיקולים הרציונליים הבסיסיים, ההתנהגות הכלכלית של המשק האמריקאי ללא רכבת הייתה המשך פיתוח הרכבות בדרכי המים. ובאמת שני המחקרים האלה באמת מצביעים על שתי גישות לא נוגדות, אבל קצת שונות לקאונטרפקצ'ואל. אחד זה הוצאת מרכיב מסוים מעולם קיים, כפי שעשה זאת פישלו, כפי שעושה זה תומאס במחקר על השפעת חוקי השייט.
והגישה השנייה זה הצעת דינמיקה אלטרנטיבה, אלטרנטיבית לזו שהתקיימה למעשה בהיסטוריה, וזה אגב גם תואם קצת את מקס ובר, כי הוא באמת עושה את ההבחנה בין ההתרחשות ההיסטורית שהיא הייתה אחת, לבין האלטרנטיבות ההיסטורית להתרחשות הזאת שאותה מן הראוי לחקור. ובנוסף, במלבד המחקר הזה של פוגל, אנחנו מוצאים דווקא לאחרונה קומלוס, היסטוריון כלכלי שפועל בגרמניה, הוא ניסה עם שותפים לבדוק את האפשרות ההיפותטית שאילו הקצאת התקציבים של ממשלת רפובליקת ויימאר בראשית שנות ה-30 לאזורים השונים הייתה מתבצעת אחרת בהתאם לשיעורי ההצבעה שבאותם אזורים שלשיעורי ההצבעה עבור המפלגה הנאצית, יכול להיות שאפשר היה למנוע את עליית הנאצים לשלטון, ומכאן כמובן הכל פתוח. נשיא האגודה ההיסטוריה של הכלכלית האמריקאית לפני שנתיים, רנסום, רוג'ר רנסום, בהרצאת הנשיאות שלו, הוא מפנטז על העולם שהיה יכול להיווצר אילו הדרום ניצח במלחמת האזרחים האמריקאית. ואנחנו מכירים אסופות שישנה האסופה של פרגוסון, Virtual History, Alternatives and Counterfactuals ב-1997, שהופך את תוצאותיהם של מספר לא מבוטל של קרבות בהיסטוריה ומשחק עם האופציות הללו. כמובן שהאפשרויות כאן הן מניתוח מסודר שאפשר לבקר אותו באמצעים סטטיסטיים עד לספקולציות אינטלקטואליות שאין למעשה כל דרך לבקרה. טוב, זה באשר לקאונטרפקצ'ל. נושאים אחרים, שוק מול ממשלה. בשנות ה-60, אולי בהשפעת העובדה שההיסטוריה, חלק גדול מההיסטוריונים הכלכליים החדשים היו על הציר קולומביה שיקגו באותו זמן, אז חלק מן העבודות ניסה להמעיט בחשיבות חקיקה ופעילות ממשלתית. למשל, דוגמה בולטת היא העבודה של ויליאם לנדס, שמצביעה על כך שלמעשה לא היה צורך בחקיקת חוקי חינוך חובה בארצות הברית, שהחלה בשנות ה-50 במסצ'וסטס ואחר כך עברה למדינות אחרות, כי למעשה החקיקה רק בדרך כלל אישרה בדיעבד את ההתנהגות שבמילה הייתה נפוצה באותן מדינות. הוא עושה זאת על ידי שימוש באקונומטריקה מאוד מאוד פשוטה, אבל רעיון מאוד מוצלח. מה שהוא עושה, הוא מסתכל על מדינות ב-1870, הוא מסתכל על מדינות ב-1880, והוא מראה למקדם שמתייחס לעובדה שב-1880 במדינה הייתה חקיקת חוק חינוך חובה, למקדם הזה הוא מובהק כבר ב-1870. זאת אומרת שזה כאילו שב-1870 יש לנו כבר השפעה של החקיקה של 1880, ומכאן הוא מגיע למסקנה שלמעשה מדובר על כך שמדינות שכבר ב-1870 הייתה מגמה מאוד רחבה של לימוד בבתי ספר, בעיקר עממיים, במדינות הללו, אלה היו עיקר המדינות שחוקקו את חוקי חוק חינוך החובה ב-1880. ולבסוף, באותה תקופה אנחנו גם
מוצאים מחקרים שמגלגלים את הנחת הרציונליות כמנחה של הניתוח מהשוק הכלכלי לשדה הפוליטי. שוב חוזרים, המחקרים האלה בולטים בעיקר שוב בתחום של מלחמת האזרחים. יש לדוגמה ב-1974 כותב, מפרסם גנדרסון מאמר שמנסה להסביר את פרוץ מלחמת האזרחים באיזשהם מונחים של after the fact rationality. לשיטתו ניתן להסביר את התנהגות הדרום בכך שהרווחים הצפויים מהעבדות במדינות הקונפדרציה היו גבוהים מעלויותיה הצפויות של המלחמה, ואת התנהגות הצפון בכך שהעלויות הצפויות של שחרור העבדים תוך פיצוי מלא לבעליהם, שזאת הייתה האופציה שנידונה, היו גבוהות בהרבה מעלויות המלחמה הצפויות. טוב, כאן אין הרבה מה להוסיף. בעניין הזה אני חושב שיש כאן אלמנט לא מבוטל של טאוטולוגיה, אבל בכל אופן זה חלק מן הסיפור של אותה תקופה. כן, אם להתייחס להערכת המחקרים האלה ודומים להם של שנות ה-60 וראשית שנות ה-70, לגבי ההישגים למחקרים האלה ולאחרים הייתה תרומה משמעותית להבנת הסוגיות הנחקרות, תוך הדגמה כי השוק תפקד כהלכה בהקשרים רבים ומגוונים. הם גם הראו שעל ידי ניסוח נכון של השאלה הנחקרת, ניתן להגיע באמצעות תיאוריה כלכלית בסיסית, בניתוח בדרך כמותי בדרך כלל פשוט, ניתן להגיע לתובנות חשובות של התרחשויות ותופעות היסטוריות בתחום הכלכלי ולהערכת משקלן, ובעיקר לשלילת טיעונים מקובלים שנשענו על בסיס מושגי מעורער או מוכפל. בכך החליטו את יתרונה של התיאוריה הכלכלית על פני היפותזות אד הוק כבסיס להסברי התנהגויות כלכליות בהיסטוריה ולבחינת תוצאותיהם. אבל צריך כאן להעיר שהשימוש בתיאוריה הכלכלית אפשר לא רק להעיר את התנהגות רציונלית, אלא גם להצביע על גבולותיה של ההתנהגות הרציונלית. למשל, אם מתברר, כפי שהתברר, שהפרשי תשואה לחינוך לא יכלו להסביר את האיכות הנמוכה של החינוך שקיבלו אותו השחורים בארצות הברית, אז ההסבר כאן צריך כבר להיות מחוץ לתחום הרציונלי, ואז אנחנו נכנסים כבר לשיקולים של אפליה וכיוצא באלה. כלומר שהשימוש בתיאוריה אינו מוביל למסקנה שהכל רציונלי בהיסטוריה הכלכלית. בצד ההישגים ניתן להצביע גם על נקודות חולשה לא מעטות של ההיסטוריה הכלכלית החדשה בנעוריה, כלומר עד ראשית שנות ה-70. נקודות חולשה שאותן היטיבו לזהות דווקא חוקרים מבית, כלומר היסטוריונים כלכליים וגם כלכלנים. הסתייגות אחת הייתה איזה מין חוסר נחת כללי מהדבקות במודל הנאו-קלאסי ובצמצום נושאי החקירה שנגזר מהשימוש בו, כלומר אך ורק נושאים שניתן לטפל בהם באותה תקופה כמותית. היום אנחנו קצת יותר רגועים ומוכנים גם לקבל טיפולים אפילו מילוליים, רחמנא ליצלן, של חלק מן הסוגיות שבהם אנחנו עוסקים. כבר ב-1971 כותב ויליאם פארקר, שהיה מאבות ההיסטוריה הכלכלית החדשה, אולי ברוח מבודחת משהו, את הדברים הבאים: To me, writing economic history is hard work, and reading it is even harder. I think for me at least there are two reasons for this. First, economic history concerns the dullest part of human life. Sex, art, aberrant behavior, politics, bloodshed, it is largely devoid of this. לפחות אז היה כך. Especially if you take, as we feel compelled to do these days, a social scientific approach, then one observes mass phenomena exhibiting largely a sense of rationality. וכאן, סליחו לי תושביו הקבועים של הבניין הזה, and there are really few things duller than a mass being rational. כך מתרשם. רוברט סולו כותב 15 שנה מאוחר יותר, רוברט סולו הוא מהתיאורטיקנים הבולטים של המחצית השנייה של המאה ה-20 בכלכלה, והוא כותב כך על ההיסטוריה הכלכלית: apart from anything else, it is no fun reading the stuff anymore. Far from offering the economic theorist a wide range of perception,
this sort of economic history gives back to the theorist the same routine role that the economic theorist gives to the historian. במילים אחרות, אוקיי, הראינו שהשוק עובד, מה הלאה? תהיות אחרות התייחסו להתאמת המודל הנאו-קלאסי לניתוח תהליכים ארוכי טווח ולבחינת שינויים בלתי רציפים גדולים. אנחנו יודעים שתורת המחירים שלנו היא יעילה למדי עבור שינויים קטנים בשוליים, כפי שקוראים לכך הכלכלנים, אבל כשמדובר בשינויים בלתי רציפים גדולים, קיימת בעיה. וזאת גם לנוכח העובדה שהתיאוריה הנאו-קלאסית היא במהותה ההיסטורית. כמו כן יש בסטטיקה השוואתית שנגזרת ממנה מעין הנחה מובלעת של שיווי משקל יעיל. כלומר שהמצבים המובחנים הם יעילים, ויש גם עוד הנחה מובלעת, לא מפורשת, בפירוש לא, של התאמה מיידית או לפחות מהירה במעבר ממצבי אי שיווי משקל במונחי יעילות למצב של שיווי משקל. מנקו אולסון באחד מהמאמרים שלו מציין אנקדוטה ידועה ששני כלכלנים הולכים ברחוב, והכלכלן הצעיר והכלכלן הבוגר, ורואים שם שטר של 100 דולר מונח, והכלכלן הצעיר רוצה להרים אותו, והבוגר אומר לו, מה אתה מרים אותו? זה שטר מזויף. אז שואלת, איך אתה יודע? אם זה לא היה מזויף, כבר מישהו היה מרים אותו קודם לכן. מה אני אומר, אחד עוד כאן, אבל בגרסה קצת אחרת. זה כתוב, זה ב-Journal of Economic Perspectives, בראש המאמר. זו הגרסה הנכונה. מה? זו הגרסה הנכונה. זו הגרסה, אני לא יודע מה הגרסה הנכונה, אני לא המצאתי את הבדיחה, אני קראתי אותה אצל אולסון. מה היה הגרסה הקודמת? ומה הייתה הגרסה הקודמת? ומה הייתה הגרסה שלו? מה? ההמשך במדבר או משהו? הוא הסביר מה זה ארביטראז'. הוא הסביר, אוקיי, זו וריאציה אחרת על אותו עניין. אבל בכל אופן, זה, מה שאני קראתי זה ציטוט כמעט במילה למילה ממנו. בעיה נוספת, התיאוריה הנאו-קלאסית וההתנהגות הרציונלית שהיא תמיד בסדר בהינתן למגבלות והאינפורמציה הקיימת, איננה משאירה, כמעט לא משאירה מקום ליזם, לפורץ הדרך, לבלתי שגרתי, ולמשל, ובאמת אם אנחנו מסתכלים על אנגליה הוויקטוריאנית למשל, היזם זה ש... אתה יודע, תומאס אלווה אדיסון, היזם. כלומר, תשמע, אם אנחנו מסתכלים בתיאוריה הכלכלית הסטנדרטית, אין שם יזם. יש שם residual claimant, אבל לא מדבר על היזם של רונלד קורס, שהוא מארגן. את ההון ואת העובדים ואת הטכנולוגיה הוא מייצר מוצר. הוא מדבר על זה שיודע לחשוב מה יהיה הלאה, מה להמציא. הוא מדבר על התיאוריה הנאו-קלאסית בכלכלה? בכלכלה, אתה רציונלי. בכלכלה. לא, רציונליות במודלים פרטניים ודאי שכן, אבל זה נגיע עוד מעט. אבל בתיאוריה הנאו-קלאסית כמעט אין מקום ליזם. ובאמת, למשל, כשהיסטוריון כלכלי כמו ג'ונתן יוז כותב בשנות ה-60, הוא רוצה לכתוב על היזמים האמריקאים, מה הוא עושה? כותב ספר, אגב, ספר מרתק, The Vital Few, שבו הוא רק מספר סיפורים. הוא פשוט, יש לו שם עשרות פרקים שמוקדשים לפורצי דרך, לכאלה שלא מסתדרים בתוך ה... בתוך המסגרת. זה המס שצריך לשלם לך. זה מה? זה המס שצריך לשלם לך. ובאופן דומה, התיאוריה, שוב, התיאוריה הנאו-קלאסית לא סיפקה כלים מתאימים להסבר התנהגויות שונות מן הצפוי, השתמרותם של מוקדי יעילות ארגוניים או תפקודיים. אחת הסיבות למגבלה הזאת היא ריבוי ומגוון הגורמים שהמסגרת הנאו-קלאסית הניחה כנתונים. כלומר, כנתונים לדיון, למערכת, למחקר, בראש ובראשונה המסגרת הפוליטית. קשורה לכך גם אי התייחסות לגורמים חוץ-כלכליים, תרבות, דת, מסורת, נורמות התנהגותיות ואידיאולוגיה. ואידיאולוגיה גם או כמגבלה או גם כמגבלה וגם אולי כמוצר ציבורי. אם אנחנו מסתכלים למשל על לאומיות כלכלית כאיזשהו אלמנט של אידיאולוגיה, אפשר להסתכל עליה גם כמוצר ציבורי.
גורם אחר הוא התייחסות להתפלגות הכוח, הכוח הפוליטי. זו אחת, זה למשל אחת הביקורות החזקות על הטענה שחוקי השייט השפיעו השפעה קטנה בממוצע על המשק האמריקאי, לכן משמע את למה פרצה מלחמת העצמאות האמריקאית, ואז היום כשאנחנו מסתכלים על ההתפלגות ושואלים שאלה האם היצואנים הדרומיים, בעלי הכוח הפוליטי המשמעותי, לא סבלו סבל, לא סבלו נזק כלכלי רב יותר, אז ברור שאז התשובה עשויה להשתנות. אם כן, רוב ההשגות האלה שציינו הועלו כאמור על ידי חברי המועדון הנאו-קלאסי עצמו בקהילת ההיסטוריונים הכלכליים, שחלקם הפנים אותם בתוך המחקר של 30 השנים האחרונות. הפנמה זו בולטת במיוחד בהתייחסות למוסדות ולהשפעת הניסיון ההיסטורי על הכלכלה, בין השאר על השתמרותם של דפוסים מוסדיים ועל אופי השינויים בהם לאורך זמן. נקודת התחלה מתאימה להסתכלות בהתפתחויות הללו היא התחקות אחרי גישתו של דאגלס נורס, מחלוצי הכלכלה המוסדית החדשה, The New Institutional Economics, בחקר המוסדות בהיסטוריה הכלכלית. הוא גם זכה יחד עם פוגל ב-1993 לפרס נובל בכלכלה. ההיסטוריונים הכלכליים הראשונים שזכו בפרס הזה, דרך הפתוחה. ומוסדות בהקשרים שלנו, ואני לא אכנס כאן להגדרות השונות ולוויכוחים בין העוסקים במוסדות, מהו מוסד, נאמר כללי, מדובר בכללי משחק ודפוסים ארגוניים, פורמליים או בלתי פורמליים, שמייצרים תמריצים לפעילות כלכלית ומטילים עליה מגבלות, דוגמאות קלאסיות, סטנדרטיות, זכויות קניין, אכיפת חוזים וכיוצא בהם. כאן במיוחד מאלפת ההשוואה, אם אנחנו מסתכלים על נורס, בין נורס המוקדם של ראשית שנות ה-70 לנורס המאוחר מ-1980 ואילך. נורס המוקדם מתמקד בהרחבת הפרדיגמת היעילות לתחום המוסדי. הוא ולנס דייביס, היסטוריון כלכלי אחר, כותבים ב-1971, מפרסמים ספר Institutional Change in American Economic, and American Economic Boards, שזו למעשה במידה רבה עיריית הפתיחה לעיסוק במוסדות בהיסטוריה הכלכלית, ושם הם מניחים כנתונים את כללי הבסיס הפוליטיים, החברתיים והחוקתיים, שאותם הם מגדירים כסביבה מוסדית, Institutional Environment, ומתייחסים להסדרים המוסדיים, Institutional Arrangement, שיכולים להיות פורמליים או בלתי פורמליים, כמו חקיקה, למשל, שמאפשרת יצירת חברות בעירבון מוגבל, או יצירת מנגנוני הסדרה או פיקוח על תאגידים עסקיים, Sherman Act, וכל מה שקשור באנטי-טראסט לוז של אמריקה של סוף המאה ה-19, כאלה אנדוגנים. וההסדרים הללו, הם טוענים בפשטות, נוצרים או עוברים שינוי אם וכאשר התועלת הנקייה הצפויה מהם גדולה מהעלויות הצפויות שלהם. השימוש בפרדיגמה הזאת בולט עוד יותר בספר של נורס מפרסם עם תומאס ב-1973, The Rise of the Western World, שבו הם מנתחים את העלייתה ושקיעתה של המערכת המנוריאלית בעולם המדיאבלי. לגישתם, המערכת של המנו, של האחוזה בעולם הפאודלי, לגישתם התגבשה בתנאי חוסר הביטחון, צפיפות האוכלוסייה הנמוכה והסחירות המוגבלת באירופה המערבית במאה העשירית, המערכת המנוריאלית כמעין הסדר חוזי בין אצולת בעלי הקרקע והעיקרים, שבו סופק ביטחון תמורת צמיתות וחובותיה, שהיו בעיקרם חובות עבודה. וכאן מדגישים שבגלל עלויות גבוהות, עלויות עסקה גבוהות של תמחור חובות של חלוקת תפוקה, לא בעיה של תמחור מוצרים בעולם שבו הסחר מצומצם, שהיו גבוהות לדעתם עלויות הפיקוח על העבודה עצמה, שוב אפשר לטעון את האוטולוגיה מסוימת. הסדר זה היווה פתרון רציונלי של שיווי משקל יעיל, כשהתנאים השתנו ואיתם המחירים היחסיים ועלויות העסקה ירדו, הפכה המערכת המנוריאלית הטיפוסית לבלתי יעילה והחלה שקיעתה במערב אירופה.
גם את העבודות של מקלוסקי על השדות הפתוחים והגידורים שהזכרנו קודם, אפשר לראות כחלק מהגישה הזאת של הפנמת המערכת המוסדית לתוך המודל הכלכלי הבסיסי. באמת, כפי שמאפיין זאת יפה, פישלו במאמר סקירה ב-1974, הוא כותב כך, The new institutional history does not alter the focus. Indeed, its noble thrust is to extend the domain of maximization from the marketplace to the entire institutional structure surrounding. לעומת זאת, נורס המאוחר הוא כבר שונה. ב-1990 הוא כותב, The major role of institutions in a society is to reduce uncertainty by establishing a stable, ובסוגריים, but not necessarily efficient structure to human interaction. יתר על כן, הוא ממשיך וטוען, throughout most of history, the experience of agents and the ideologies of the actors do not combine to lead to efficient outcomes. המעבר מנורס המוקדם לנורס המאוחר משקף במידה רבה את השינויים שחלו בגישת ההיסטוריוגרפיה הכלכלית של 20 השנים האחרונות לגורמים חוץ כלכליים בכלל ולמוסדות ומשקלם בהיסטוריה הכלכלית ובהווה הכלכלי בפרט. שינויים אלה, חשוב לציין, קשורים לקשר אמיץ והתפתחויות מקבילות בתיאוריה ובמחקר האמפירי בכלכלה, בעיקר בתחום הכלכלה הפוליטית, שבהן נפתח פתח להכללה שיטתית של הגורמים החיצוניים הללו בניתוח הכלכלי. בהקשר המוסדי ניתן להצביע על שני כיווני חקירה בולטים, אם כי לא בלעדיים, בהיסטוריה הכלכלית שקשורים זה לזה. האחד, בדיקת הקשר בין המשטר הפוליטי, פלגות הכוח והאינטרסים הפוליטיים ומיסוד החיים הכלכליים, והשני, בחינת השפעתן של אמונות, דעות ומסורות תרבותיות והתנהגותיות על אופיים של מוסדות המסדירים פעילות כלכלית במצבי שוק שונים. המימד ההיסטורי נכנס לתמונה בכיווני החקירה הללו בשני אופנים. האחד, בעצם העיסוק בחומרים ובנושאים ההיסטוריים שהם לחם חוקו של המחקר בהיסטוריה כלכלית, והשני, על ידי התייחסות מפורשת למשקלו של ניסיון העבר, אם אתם רוצים, past dependence, בהתפתחויות טכנולוגיות ודפוסי ייצור מזה, ובמיסוד החיים הכלכליים מזה. אולי כמה מילים על הנושא הזה של past dependence. התלות בתהליכי עבר, זה תרגום חופשי שלי, אני לא בטוח שאנחנו צריכים לתרגם לעברית בקלות את הביטוי path dependence. אין לנו כל כך path בעברית, אלא אם אנחנו נדבר על מסלול, זה לא יצא טוב. התלות בתהליכי העבר, path dependence, נתפסת כמגבלה שמטיל הניסיון ההיסטורי על חופש הבחירה בהווה. בין אם בגלל יתרונות לגודל, קשרי גומלין טכנולוגיים או קיומם של אינטרסים דומיננטיים בשימור דפוסים מוסדיים. וחלוצי הגישה הזאת הם פול דיוויד ובריאן ארתור, שלמעשה פתחו את הדיון. אגב, זה דיון, כאן אפשר לומר שכפי שהיסטוריונים הופתעו כאשר בדקו את רווחיות העבדות באמצעים, בשיטות מאוד מאוד פשוטות של תורת ההון, ושאצל הכלכלנים זה common place, כך כלכלנים נרעשו מאוד שגילו להם לפתע שהיסטורי מטרס. אבל ההיסטוריונים כמובן, התגלית הזאת של past dependence או, היא כמובן לא חידוש גדול. אבל מה הנקודה החשובה? past dependence מצביעה על האפשרות ש... בעולם ההיסטורי, כלומר אם היינו מתחילים את העולם בתקציב אפס, לא בהכרח היינו בוחרים לא באותן טכנולוגיות ולא באותן מוסדות שנבחרו הלכה למעשה משום שהעולם הוא לא עולם של תקציב אפס. אנחנו מתחילים את העולם עם שק ההיסטורי, the bag of history on our shoulders. אז בעולם נאו-קלאסי כזה, שהוא א-היסטורי, יכול להיות שלא היינו בוחרים כיום, נלך לדוגמה המפורסמת של פול דיוויד, אם לא היינו בוחרים היום בקוורטי, לשיטת המקלדת, כלומר לסידור האותיות במקלדת, שבזמנו נוצרה על מנת
אומצה על מנת לצמצם את מהירות ההקלדה על מכונות הכתיבה הפשוטות כדי לא ליצור ג'מינג של אותן מקלות, אם זוכרים אותן, חלקנו זוכרים אותן, היינו אולי בוחרים במסילות ברזל רחבות יותר מן הסטנדרט הקיים, ולא היינו משתמשים בקרונות קטנים להובלה מסילתית של פחם כפי שזה נעשה באנגליה עד אמצע שנות ה-20. כמו כן, אולי לא היינו משתמשים במשקלות ומידות שאינם מסרוניים, נכון? אבל בעולם שבו ההיסטוריה משחקת תפקיד באמצעות הפאסט דפנדנס, עלות השינוי עלולה לעיתים להיות גבוהה מדי. וכנ"ל גם לגבי דפוסים מוסדיים, שבדרך כלל השינויים בהם, פרט למהפכות, אבל בדרך כלל השינויים בהם הם מדרגתיים, שוב, בגלל עלות השינוי, כאן אפשר לדבר על חוקות, חקיקת יסוד וכיוצא באלה. אבל צריך לשים לב שהתלות בתהליכי עבר אינה בהכרח חייבת לגרום ליעילות. למשל, אפשר לדבר על תהליך עבר זה גם מימוש יתרונות קרבה שנובעים מהיווצרות של קלאסטרים של פעילות כלכלית, הסיליקון ואלי או קלאסטרים אחרים שדווקא, וזה לא משנה מה המקור להיווצרותם של אותם קלאסטרים, הוא יכול להיות מקרי לגמרי, אבל ברגע שהוא נוצר זה מאוד יעיל להמשיך לייצר אותם. טענה קיצונית בכיוון הזה היא טענה פרובוקטיבית, הייתי במתכוון, של היסטוריון כלכלי ידוע ניק קראפט, שכבר ב-1975 טוען שהעובדה שהמהפכה התעשייתית, לא טוב להשתמש במונח פרוץ המהפכה התעשייתית, אבל העובדה שהמהפכה התעשייתית מתפתחת באנגליה היא גם כן איזושהי תוצאה של מקריות, כי כמעט באותה מידה, או בערך באותה מידה, הייתה יכולה גם להתפתח בצרפת, אבל מרגע שהתחילה ההתפתחות הזאת באנגליה, אז כבר נוצרת איזושהי תלות בתהליך שהיא לא בלתי יעילה להמשיך את ההתפתחויות שם. קובי, אתה יודע את הסיפור על התרוכב בשביל הרכבת? כי זה סיפור שלם, של איך הוא עובד ולמה הוא עובד, למה זה התחיל כאן? זה התחיל כסטיבנסון שם... זה התחיל משני תחתים של סוסים. זאת אומרת, סוסים שהולכים שניים בזוג, וזה קבע את הרוחב של הדרך הרומאית, וזה קבע את הרוחב, זאת אומרת, זה ממש סיפור. זה יכול, כן, שמגיעים למקורות שלו. כן, גם... ועכשיו זה משפיע למשל על גודל הכלים או החלליות שהולכים לארצות הברית, כי אתם צריכים להביא את החלקים ברכבות מאיזשהו מקום במידל אמריקה, והם צריכים להביא אותם על רכבות, והרוחב של הקרונות קובע את גודל ה... ומתברר שזה דבר מאוד לא יעיל, זאת אומרת, הם היו רוצים נאסא שיהיה להם גודל אחר והם לא יכולים לעשות... אבל בינתיים זה בגלל... בגלל שני הרוחב של שני סוסים. בגלל התלות הרשת. אז זה סיפור מאוד יפה, אבל זה מאוד רציונלי לרומאים. אבל הרומאים כבר מתו מזמן. זהו, זאת הנקודה, שהרומאים מתו מזמן ואנחנו עדיין סובלים מהרוחב העולמתיים. זאת הנקודה. טוב, עכשיו בואו נסתכל להמחשה כמה דוגמאות של הכיוונים המחקריים החדשים, שעושים את שני הדברים, גם מתייחסים לגורמים חוץ כלכליים, ומשתמשים בגישה, בצורה מפורשת, הפאסט דפנדנס. אז הבולט בתחום הזה הם כמובן אבנר גרייף והמחקרים שלו, שמשווים בין המסורת הקהילתית במזרח התיכון המוסלמי והמסורת האינדיבידואלית הנוצרית, והשפעתן על מיסוד המסחר והיקפו. מצד אחד הסוחרים היהודים, המגריבים, שמבססים את הסחר שלהם על אמון הומניטי תוך קהילתים. כן, המקורות הן מקורות על גניזה, אבל ההמשגה היא מעבר מן התפיסה הקיבוצית, הקומונלית, לדפוסי סחר שבהם כל סוגיית המוניטין והאמינות נפתרת בתוך הקהילה, להגישה, כלומר, ניסוי בלתי פורמלי של תמיכה בחליפים באמצעות יחסי סחר ישיים, למסחר של גנואה, שהיא אמונה על הגישה
אינדיבידואלית, והמסחר הזה נשען על מיסוד פורמלי שמאפשר סחר אי-פרסונלי שחוצה תרבויות. עבודות דומות ברוח זו, עבודות של טימור קוראן, שמנתחות את המגבלות שהטילו דפוסי ההורשה בעולם המוסלמי, צמצום דרגות החופש של המוריש עד לשליש מן הרכוש שלו, והגדרה רחבה מאוד של המשפחה, כלומר שעל הזכאים סטטוטורית לקבל חלק מן הירושה, המגבלות של הדפוסים הללו על האפשרות למנוע פיצול רכוש, ומכאן על גודל השותפויות העסקיות בעולם המוסלמי במשך חייהן. אגב, כאן מעניין לציין שגויטן, במחקרים המוקדמים שלו, תולה חלק מן ההסבר בשוני בדפוסי ההורשה בין המזרח למערב, בהבדלים בהרכב הנכסים. במזרח מדובר על הרבה מאוד בעלי חיים ומוצרים סחירים, ובמערב על מחלות קרקעיות, ויכול להיות שזה המקור הרציונלי לדפוסי ההורשה השונים הללו. יש מחקר מעניין של אלבאום שמצביע על דפוסי התנהגות מסורתיים, מורשת של הגילטה של ימי הביניים, כחלק מן ההסבר מדוע לשימור מוסד השוליות באנגליה, בניגוד לעולם החדש, כלומר אמריקה, שבה הגירה וחופש ניידות לא הגיעו קרקע מתאימה לדפוסים כאלה. לאחרונה פרסמו זרלר ואנדרסון מאמר שמדגים את חשיבות המימד התרבותי והמימד הנורמטיבי של אינדיבידואליזם, שוויון בסיסי, כיבוד קניין והוגנות, ביצירת תנאים למיסוד בלתי פורמלי, למעשה מעין אמנה חברתית וזכויות קניין ללא אכיפה שלטונית בין מחפשי הזהב בקליפורניה של 1848-50. הסיפור של מחפשי הזהב בקליפורניה היווה בסיס למספר לא מבוטל של מחקרים, משום שלפחות בפרק הזמן הראשון של חיפוש הזהב התברר שהם הסדירו את זכויות הקניין ביניהם. מאמר חדש למעשה טוען גייבין רייט שלא מדבר על זכויות קניין, אלא יותר על זכויות כניסה לאיזה common pool, לתחום שהיה, שבו הפעילות היא משותפת. אבל זה לא משנה, זה הכל אותו רעיון, הרעיון לבחון מהו היו המנגנונים ומה היה הרקע שאפשר יצירת, אם אתם, נאמר, אמנה חברתית כלשהי ללא אכיפה שלטונית. ולבסוף המחקרים של נורס והמחקרים המשווים של סטנלי אנגרמן וקן סוקולוב ואלה של העבודות המגוונות של אסמוגלו והשותפים שלו, כל אלה מתייחסים להשפעת של התפלגות הכוח הפוליטי על המערכת המוסדית שבמסגרתה נקבעות זכויות הקניין והאפשרויות למוביליות כלכלית ולמיצוי הפוטנציאל הכלכלי במונחי צמיחה של המשק הארצי מדינתי. התבוננויות משוות באמריקה הצפונית והדרומית ובשאר העולם הקולוניאלי, גם בעידן הקולוניאלי, גם בתקופה הפוסט-קולוניאלית, וכן ברוסיה הצארית עד במלחמת קרים ובאימפריה האוסטרו-הונגרית לעומת מערב אירופה, מעלות את האפשרות, אליבא לחוקרים הללו, שבעלי הכוח הפוליטי במדינות שנותרו כלכלית מאחור, בחרו במודע במסגרות מוסדיות שתרמו או אפשרו את שימור מעמדם הפוליטי והכלכלי, אף שהם ידעו שהם מפחיתים את כושר הייצור וצמיחת המשק. אמנם יש הבדלים בין המחקרים הללו, בעיקר באשר למקורות השוני בין צפון אמריקה לדרום אמריקה. נורס טוען שהמקור הוא המסורת הפוליטית האנגלית לעומת המסורת הספרדית והפורטוגזית. אנגרמן וסוקולוב מייחסים את ההבדלים את השוני להבדלים התחלתיים בעתירויות גורמי ייצור וגודלה היחסי של האוכלוסייה הילידית בצפון ובדרום, והסימוגלו ושותפיו מדברים על אופי ההתיישבות הקולוניאלית, אך לכל אלה משותפת מסקנה כללית אחת של תלותם של משקים מדינתיים במוסדות העבר דרך העברת התלות הזאת אל המוסדות בהמשך הדרך
שאפשרו את שימור כוחן הפוליטי והכלכלי של האליטות על חשבון הקדמה הכלכלית. הכבוד של אקשטיין הייתה מכניס שמה, היהודים? העבודות של... בהחלט, אני חושב שהעבודות של אקשטיין, עם כל הבעייתיות שיש בהן, הן בהחלט מצביעות על כך שלמעשה על איזשהם תכונות קולקטיביות, חינוך והמיומנות בקהילות היהודיות, וההשפעה שלהם על ההתנהגות הכלכלית שלהם. מר אקשטיין ושותפתו, שכחתי את השם שלו, מה שם? מוניסטלה בוטיצ'לי. הטענה שלהם למעשה, שלפחות לגבי חלק מהתקופה, העיסוק של היהודים בעסקי תיווך, בנקאות, פיננסים, מה שהיינו קוראים היום בקיצור לופטגשפט, ולא בהתיישבות חקלאית, קרקעית, לא נבעה ממגבלות שהטילו עליהם, אלא נבעה דווקא מהיתרון היחסי שלהם בעיסוקים הללו, שדרשו השכלה וידע, וההשכלה וידע הם תולדה של המורשת התרבותית והדתית של... כאן זה מיצום יתרון של המורשת. כן, בהחלט, בהחלט. זה בא מאיזשהו אינסטיטיושן דתי. וזה בא ממיסוד דתי, בהחלט. וזה בא ממיסוד דתי, נכון. טוב, אם כן, לסיכום, ניתן לומר שההיסטוריוגרפיה הכלכלית החדשה, זו שאימצה לפני יובל שנים את המודל הכלכלי הנאו-קלאסי, שאפשר לה להתמודד עם שאלות מרכזיות שעמדו על סדר היום המחקרי אז, החזירה בעשורים האחרונים את ההיסטוריה על כל מורכבותה לתוך הניתוח. בכך היא השאירה וממשיכה להעשיר את הבנת המגבלות השונות, לרבות הקוגניטיביות, שבמסגרתם פעלו ופועלים פרטים וקבוצות להשגת מטרותיהם. ואם הם עושים זאת בעקביות וללא סתירות, ובדרך כלל כך הם נוהגים, ההתנהגות היא ודאי רציונלית וניתנת לניתוח ככזה. אבל עם זאת, הצורך בניתוח מורכב שלוקח בחשבון אמונות ודעות, מוסדות והתנהגויות אסטרטגיות במצבי שוק שונים ואילוצי past dependence מאפשרים ריבוי תהליכים וריבוי שינויי משקל, ואלה מחייבים לא פעם את ההיסטוריון הכלכלי של היום, כמו גם את הכלכלן של היום, וזה תשאלו את מוטי אחר כך, למטוש את המודל התחרותי הדדוקטיבי והאלגנטי שאולי מפתה כל כך, לטובת מודלים תלויי הקשר, קונטקסט ספציפיק, אם נשתמש באפיון של אבנר גרייף. חלק מן המודלים הללו יכול לשמש הסבר, חלק מן המודלים הללו יכול אפילו לתת איזשהו ניבוי, חלק יכול לתת רק מסגרת מארגנת, מעין organizing theme לאינפורמציה הקיימת, אבל זה בסדר. כך למעשה על ידי התחויות הללו מוכנס חזרה קורטוב של אינדוקטיביות לתוך המשחק. כפי שהיטיב לנבא אותו פארקר כבר ב-71, שנתן להרצאת הנשיא שלו כבר אז את הכותרת From Old to New to Old Economic History. כיוון זה של גמישות אנליטית, תוך התייחסות למכלול הגורמים הרלוונטיים למחקר ההיסטורי-כלכלי, אינו רק מקנה להיסטוריה את מקומה הראוי, אלא משרת נאמנה גם את התיאוריה הכלכלית. כפי שהתאים רוברט סולו לפני 20 שנה, ובציטוט הזה אני אסיים, If the proper choice of a model depends on the institutional context and true, then economic history performs the nice function of widening the range of observations available to the theorists. Economic theory can only gain from being taught something about the range of possibilities in human societies. Few things should be more interesting to a civilized economic theorist then the opportunity to observe the interplay between social institutions and economic behavior over time and place. תודה רבה. כמה אסטרונומים כלכליים
של בעלי הון וחברות האמריקאיות לעליית הנאציזם, כל הקשר הכלכלי עם גרמניה הנאצית. אני קראתי ספר אחד של צ'רלס איאם, שנקרא טרייטינג וויז דה אנמי, 33-48, משהו כזה. והספר חושף משהו מאוד לא הגיוני ומאוד לא רציונלי בהתנהגות גם של כלכלנים, גם של חברות כלכליות וגם של מדינאים אמריקאים. מתעסקים בזה? אני לא, נתן אולי יותר יותר, ג'רי פלדמן. לא, לא בצער. הוא עסק קצת בשנים האחרונות, אבל לא, אבל לא בנושא, לא בנושא של עליית הנאציזם, אלא דווקא בנושא של הנכסים שנגזלו. אני לא מודע להיסטוריונים כלכליים שעוסקים בשאלות הללו. יש היסטוריונים כלכליים שעוסקים בסוגיות שונות של גרמניה, של כלכלת גרמניה הנאצית, כיצד התגברה על האבטלה, כיצד מתבצע התכנון הכלכלי וכן הלאה וכן הלאה, אבל לשאלות הללו אני לא מכיר עבודות של היסטוריונים כלכליים. אני גם לא מכיר את הספר שאני מדברת עליו, אבל מגבלות הידע. כן. אפשר, בשלום מסוים אתה אמרת די בהתחלה אולי, שככה מה שהתיאוריה, מה שההיסטוריה הכלכלית החדשה הטובה בו, זה לייסד תיאוריות כלכליות על תופעות כלכליות, תופעות היסטוריות כלכליות. זאת אומרת, תופעות כלכליות בהיסטוריה, אנחנו יכולים לקחת את התיאוריות הכלכליות של היום ולקבל הסברים. עכשיו, אני מצפה ש... זה איכשהו נגיד את המילה. לא, זה התייחסתי בעיקר ל... אבל תראי, זה... תן לי רק להמשיך, כאילו, הציפייה שלי הייתה שאם באמת יכולים להרוויח משהו מהיסטוריה הכלכלית, זה לקבל הסברים לתופעות היסטוריות שלא היינו חושבים עליהן כתופעות כלכליות, אלא לתופעות היסטוריות מוכרות, שפתאום בא ניתוח כלכלי ואומר, מראה לנו איך אפשר לקבל הסברים לתופעות היסטוריות, שיכול להיות שהיו לנו הסברים בשבילם, טובים יותר, טובים פחות, והנה אנחנו מקבלים זווית בלתי צפויה, שבא כלכלן ואומר, רגע, אם תסתכלו על התופעה הזאת בכלים שלי, של כלכלה, פתאום תראו את התופעה האחרת וגם תקבלו עליה הסבר יפה. אני איכשהו, זאת הייתה הציפייה שלי, עכשיו אני לא יודעת להביא דוגמאות כאלה מפוכה שיש, אבל נגיד יש לי בראש, אם לוקחים את כל הפרקטיקה בזמנה של ג'יין אוסטין, לאיך היו שידוכים ונישואים ובת ראשונה וכל מיני דברים, נורמות חברתיות, נוהגים או וכן הלאה, institutions כאלה, ולהגיד, לזה ישנם הסברים כלכליים, לא היה מקובל להסביר אותם כך, אבל הנה, אני עכשיו בא ככלכלה, ונותן לכם רציונל שלם לתופעות לנורמות חברתיות. יכול להיות שזה לא היה מחודד מספיק, אבל אין כל ספק שהשימוש בתיאוריה כלכלית להסבר תופעות מתרחשויות בהיסטוריה הכלכלית אז הכל בפנים. אז שוב, חלק מהדברים האלה סובל כמובן מהתאוטולוגיה, משום שאם אנחנו מניחים שאנחנו תמיד ממקסימים, אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק לחפש את הפיקסינג הנכון של המקסימים. אבל חלק מהדברים שאת ציינת בהחלט קיים, יש עבודות על דאוריז, הן קיימות, ובהחלט חלק מן התרומה של היסטוריונים כלכליים היום הוא באמת, כמו שמוטי אומר, לפרוץ את הגבולות של החלוקה הדיסציפלינרית הזאת, או התת-דיסציפלינרית הזאת, ולהאיר היבטים, לא דווקא כלכליים, אבל של התנהגות רציונלית. כאלה דוגמאות מהסוג הזה שהם מפתיעים? שהם לא צפויים?
יש כל השאלות האלה שמשל על ילודה בהודו ובסין. היה של ילדות הבנות. למשל, כן. זה לא מפתיע, תראי, זה לא מפתיע אם את חושבת סיסטמטית, זה לא מפתיע. אבל זה עוד, בכל זאת, אני חושבת מה שאלה אמרה, בחלק גדול מהדמות שאתה הגעת, זה נראה כאילו שכלכלה בודקת את עצמה. עד כמה ההתנהגות של אנשים מתאימה לתיאוריה שלנו. עכשיו, אם היא מתאימה לתיאוריה שלנו, זה בסדר, ואם לא מתאימה לתיאוריה שלנו, אנחנו מסבירים את זה בפס. לא, אבל למשל, אם אתה לוקח, תראי, אם אתה לוקח את ה... נניח את גרייף, ואתה מנסה, והוא מנסה לבחון הבדלים באופן שבו מתפתח סחר במסגרת המוסדית שבה מתפתח הסחר, והוא תולה את ההבדלים האלה במסורות תרבותיות או cultural belief, אמונות תרבותיות. זה לא הכלכלה שמסבירה את עצמה, זה הניסיון של ההיסטוריון הכלכלי להתבונן על התנהגויות כלכליות מתוך מבט מאוד מאוד רחב של מה משפיע על ההתנהגויות הכלכליות שלנו. בסופו של דבר, היסטוריה כלכלית עוסקת בנושאים כלכליים בהיסטוריה, כלומר, בסוגיות של העבר הכלכלי, אבל בחלקם הם באמת, הם פורצות את הגדר הדיסציפלינרית הזאת. אבל... אתה מגדיר כלכלה. זהו, אבל כלכלה... כלכלה, המצאות, כלכלה... טוב, אז זאת באמת... כל מדעי החברה. כל מדעי החברה, נכון? במקרה של אבנה גרייף... אבל זה פסיכולוגיה באותו... במקרה של אבנה גרייף... נכון, אותו טוב, היום יש לנו את החיבור. במקרה של אבנה גרייף, את המיסטוריון, בהשכרתו, למדתי היסטוריה לתל אביב, או... בסדר, כולנו היסטוריונים בהכשרתנו, כולנו למדנו היסטוריה בשביל... אבל ההכשרה הפרופסיונלית שלו היא בכלכלה. כלומר, הדוקטורט שלו הוא בכלכלה. וזה לא משנה, זה נכון. ההיסטוריון הכלכלי של היום הוא פשוט פתוח. הוא פתוח לראייה מגוונת, לראייה מורכבת של ההתנהגות הכלכלית, בלי לזנוח את ההמשגה הבסיסית שאנחנו מניחים שבהתנהגות שלנו כפרטים וכקבוצות אפשר לזהות רציונליות בסיסית. והרציונליות הזאת יכולה, ואני אקח אותה בצורה אולי הלוז ביותר, שהיא פשוט מבטאת עקביות בהשגת המטרות שלנו, בהינתן המגבלות גם החיצוניות וגם הפנימיות שלנו, בין אם זה בתחום החישובי, בין אם זה בתחום האינפורמציה, בין אם זה במגבלות אחרות שמוטלות עלינו. נורס אפילו מדבר, הוא שואף מסיימון את ההבחנה בין רציונליות מהותית ורציונליות פרוסיג'רל, פרוצדורלית, שגם אם אנחנו נשאר ברציונליות הפרוצדורלית, זה בסדר. כי זה מאפשר לנו לדון ולא רק לזרוק לקולבויניק הזה של הגיוון, גם באלמנטים האחרים. וזה, אני חושב, החידוש הגדול של 20 השנים האחרונות. שאנחנו מנסים להיכנס לתיבה השחורה הזו של הגיוונס. אז נכון שיש בזה גם קצת סכנה, למשל המוסדות, אני גם רואה קצת סכנה שהמוסדות יהפכו לרזידואל של הדור הבא. שיריצו לו. מה? שיריצו לו. כלומר שכל מה שלא ידענו להסביר זה היה שארית בלתי מוסברת, אז גם כל מה שלא ידע להסביר זה יהיה המוסד. אבל אני חושב שאנחנו כבר התבגרנו ונוכל להימנע מזה. אני חושב שיש עוד אלמנט לגבי הרציונל שמאפיין את הגישה של כלכלני, בייחוד של דרייף, וכל העבודות האלה זה לא רק עקביות, אלא אפשרות לבחירה רציונלית. כלומר, פה יש איזה הבדל די מהותי בין גישות של חלק מההיסטוריונים לפחות לבין הגישה של ההיסטוריון הכלכלי, שמניח שבכל נקודה נתונה החברה... יש אופציות של בחירה, והבחירה מתבצעת בצורה רציונלית. אז ככה למשל, כן, הוא מסביר אבל... את ההבדלים הפוליטיים בין גנואה ווונציה למשל. כתוצאה מבחירה שבאה לפתור על איזה... בשני המקומות יש סיטואציות כלכליות שונות, שנבואו מהמסחר, המבנה המשפחתי, לא חשוב, ונעשתה בחירה בשיטות פוליטיות מסוימות כתוצאה מאיזשהו מצב נתון, והבחירה הייתה רציונלית, והוא מסוגל בעזרת הרציונליות הכלכלית להסביר את הבחירה הזו לפחות לתקופה. זה שיש אחר כך איזשהו פס דיפנדנסי, יכול להיות שגנואה נתקעה עם איזה מוסדות שבדיעבד היו לא מתאימים 300 שנה אחר כך, זה סיפור אחר, אבל יש משקל מאוד גדול ליכולת הבחירה של פרטים, של חברות,
וזה שונה, אני חושב, די, באופן די מהותי מחלק מהגישות של היסטוריונים, שבהם המקריות וכל מיני אלמנטים אחרים מספקים. שניסה המבחן היוקיבס, אומרת, לא עם, אמפירית אנחנו מוכיחים שבאמת אנשים מתנהגים רציונלית ב-100% או ב-70% או אפילו ב-50%. אלא בשבילי רציונליות זה מה שהופך את התיאוריה לסתם, לאד הוק משהו, או אצלנו הרציונלית שמה לך איזה כבלים למודל שאתה חייב בעזרה, שעוזרת לך אחר כך לראות כל מיני אינסייט, אבל אחרת הכל הוא אד הוק, הכל הוא בלי שום... אבל רק להמשיך את מה שנתן אמר, זה נכון לחלוטין, כלומר שאלמנט הבחירה הוא אלמנט מרכזי. שמאפשר לנו כמובן להמשגה שלה במסגרת המודל הרציונלי הבסיסי. אבל יש מודעות מלאה למגבלות על הבחירה, שבאחד מהן זה באמת ה-past dependence, מבנה מוסדי. כלומר, יש מודעות מאוד מאוד, מאוד ברורה בהיסטוריוגרפיה הכלכלית החדשה של היום למגבלות על סט הבחירה שבתוכו אנחנו יכולים בתוכו אנחנו יכולים לתמרן. רציתי לשאול אם שאלת מאוד כללית, עם הניסיון הזה להחליט את התיאוריות הכלכליות, ההיסטוריות האלו, על מקרים היסטוריים, אני מניח שלקחו יותר case studies מיד חדשה, כי יש יותר נתונים ויש יותר מפנים, אבל תהיתי אם בהלכה של תיאוריה מודרנית, רציונלית, וביישום שלה על המקרים מימי הביניים, האם גילו נטייה לפחות רציונליות מימי הביניים באופן כללי? כבר יש עוד בחוץ הפרמטרים של הטכנולוגיה ואותה את החוצה. זה את ההנחה הקודמת. מה? זה פחות את ההנחה הקודמת. כן, זה סיפור, זה דיון ישן. זה דיון שאני חושב... אחד, כלכלן שעסק בהתפתחות כלכלית, T.W. Schultz, הוא כבר כתב ב-1964, נדמה לי, עם מאמר מפורסם, Transform Traditional Agriculture, ובו הוא נכנס לוויכוח הזה שמתייחס לא רק לתקופות קודמות, הטענה היא גם שחברות מסורתיות, אז למעשה החברים בחברות מסורתיות, בעיקרות מסורתית, הם לא ממקסימים, הם סאטיספיירס, אין לנו בעברית סאטיספיירס, נכון? הם כאלה... מסתפקים. מסתפקים. והרציונליות היא למעשה איזה מין... אולי קצה של תהליך למידה שהמודרנה לימדה אותה. בואו נאמר כאן. ומה ששולץ מראה במאמר ההוא, שאם אתה מסתכל, דווקא על בסיס של מחקרים אנתרופולוגיים, אם אתה מסתכל על האינפורמציה שהייתה על העיקרים האלה, על הידע שהיה להם, על הטכנולוגיה שהייתה להם, בכל המסגרת הזאת, ונכון, על הרווחים המאוד מאוד קטנים שהיו יכולים להיווצר מבחירה בין אלטרנטיבה התנהגותית אחת לאחרת, אתה מוצא רציונליות. כלומר, שאם אתה מחפש היטב, אז אתה יכול לזהות את המגבלות על ההתנהגות ואת העקביות בהתנהגות בהינתן המגבלות, והטענה הזאת היא למעשה, לא רוצה לעבור, להתיימר ולומר, אבל בכל זאת אני אומר שהיא לפחות חובקת עולם. כמעט שכן מצאו מקרים, התיאוריות האלה כן הצבדו לסדר מקרים כלא רציונליים. תראה, רציונלי זה גם השאלה, זה גם מאוד קשה לשפוט בדיעבד, כי אתה יכול לבוא ולומר, תראה, אתה יכול כל סיפור היסטורי לתרגם אותו כיוון שמדובר על התנהגויות שמתייחסות לאיזשהו עתיד. אז אתה יכול תמיד לומר שאני מלכתחילה לא הערכתי נכון ולכן נהגתי כך ולא אחרת. בדיעבד אני יודע כיצד היית צריך לנהוג. זה נראה לי דווקא כיוון די עקר, עקר בעין. משום שברור, בסדר, אז אני יודע היום שלא היה כדאי לפתוח מלחמת האזרחים האמריקאית, אפשר היה להגיע להסדר זול יותר.
אז מה? במה שידוע להם אז. תחשב בטכנולוגיות, במה שידוע להם אז. לא רק בחשב באמונות של אז, בהתחשב בציפיות של אז, בהתחשב בהסתברויות הסובייקטיביות שכל קבוצה הקנתה לאי הוודאות העתידית. אז הם קיבלו החלטה כפי שהם קיבלו אותה. אתה בדיעבד, אתה יכול לומר, נכון, אפשר היה להחליט אחר. בעצם זה אקסלוט. אבל מצד שני יש שאלות שעד שההיסטוריה הכלכלית לא ניסתה לברר אותן, אז נשארו או לא פתורות או ניתנה להם תשובה לא נכונה. התשובה למשל שלא צריך היה להילחם את מלחמת האזרחים משום שאם הייתה לנו קצת יותר סבלנית האחרית הייתה נמוגה מאליה, זו תשובה לא נכונה. וללא השימוש בתיאוריה הכלכלית הפשוטה מאוד, לא ניתן היה להגיע, לא ניתן היה לשלול את הטעות הזאת. בגלל הרפחיות של האחרות? אתה מתכוון משהו שנגעת בו בסוף, אני חושב אולי קצת מרחב פה ככה באוויר, אני תראה אם אתה יכול להרחיב עליו קצת יותר. כמה לדעתך כוח הסברי, ונגיד יכולת ניבוי, יש למודלים האלה הניאו-קלאסיים? ואם לא, אז... כוח? כלכלה היא שוק חופשי. כן. כוח ניבוי מאוד מאוד מגוון. זה נכון גם לגבי העבר, גם לגבי העתיד. יש כוח ניבוי מוגבל, אבל אנחנו לא רואים בהסברים בדיעבד. בוא תתקן אותי אם אני טועה. מה שכדאי לעשות. לא רק שמה שכדאי לעשות, זה גם להבין, לא, זה לא מה שכדאי. זה להבין מה נעשה. אנחנו מבינים פחות טוב מסוציולוגים. לא, אנחנו מבינים הרבה יותר טוב מסוציולוגים, משום ש... לא רק בדיעבד, אלא מה הם הכלים הנכונים לטפל בבעיות? כן, טוב, זה ברור. כששואלים אותנו שאלות קונקרטיות, אז אנחנו יודעים מה הם הכלים, אבל לתת ניבוי... אבל אז מה נשאר יכולת במורמטיבית, כוח מורמטיבית? לא, כוח הסברי. על הדברים שהיו... תראה, אנחנו יודעים איך לעשות דברים דווקא בטריטוריה של מוטי, אני חושב שאנחנו יכולים, כן, לא יודע אם לתת ניבוי, אבל אנחנו יכולים... אבל כל המקניזם דיזיין למעשה, נניח כל התחום של מוטי, איך לבנות מכרז? אנחנו יודעים שאם אנחנו נבנה אותו בצורה מסוימת, אז המכרז הזה יהיה נכון יותר. אז זה נורמטיב. זה לייעץ לאנשים איך לנהוג, זה לא... מבחינה זאת נורמטיבי, כן. בסדר, זה נורמטיבי, אבל זה לקבל... אבל זה כדי... אבל מה פוש נורמטיבי? זה למעשה נותן לך תוצאה פוזיטיביסטית. כי אתה יודע בהינתן התיאוריה, בהינתן המודל, בהינתן ההמשגה, אתה יודע, אם תעשה א', תקבל את ב'. אתה יודע שכולם מתנהגים בלי התיאוריה. לא, אתה לא רוצה שכולם יתנהגו על פי התיאוריות. אתה מספיק לך להציב הסתברויות, מספיק לך שהטיפוסי יתנהג על פי התיאוריות. ולא צריך להצטרף, בדיעבד. מה? ולא צריך להיות צדק בדיעבד. אתה לא רוצה שכולם יתנהגו על פי התיאוריות. זה לא פיזיקה, השאלה היא מה אלטרנטיבה, זה צריך לבדוק את היחסית לאלטרנטיבה. ואני חושב שכן, ב-60 השנה האחרונות, כלכלנים שיפרו מאוד את הכלים שלהם בלהגיד מה תהיינה התוצאות של פעילויות מסוימות. כן, זה בהחלט כן. אבל זה לא בדיוק, אני לא יודע אם לכך התכוונה השאלה, זה לא בדיוק ניבוי, כלומר, אנחנו יודעים לומר מה תהיינה התוצאות של פעולות מסוימות, אבל אם אנחנו מדברים על ניבוי, האם אני יכול לנבא בצורה מתקבלת על הדעת... פיזיקאים יכולים להגיד מה יקרה לגלובל וורמינג בעוד 20 שנה? אם המצב יימשך כמו שהוא היום? אני חושב שהוא... אולי כן, אני לא... חשבתי להביא את יוסף וורמינג. אולי כן, מוטי. תראה, יש חילוקי דעות, אבל... אלה שבדיעבד התבררו כצודקים, התברר שהם ידעו לתת את הניבוי על החיים. סופרנובה הבאה, זה... אבל סופרנובה, אנחנו יודעים פחות יותר.
אני רק רציתי להעיר שההיסטוריה הכלכלית לא מוגבלת רק לרציונליזציה של דברים שנראים לא רציונליים. ונתנו דוגמה מאוד יפה לזה בהרצאות של אבנר עופר שהגיע לכאן. שבאמת מדבר על תיאוריות קונסיסטנטיות שאנשים עושים לאורך עשרות שנים, או תיאוריות קולוסליות שאנשים עושים ברגע אחד, אבל הוא משתמש בתיאוריות קולוסליות כדי להסביר את הדבר של להסביר את המהות של הטעות הזאת, ואולי גם לנסות להסביר למה אנשים עושים את הטעות הזאת בצורה הזאת. הוא דווקא, אולי זה קצת החדש-חדש, כן? זה ללכת מעבר לרציונליזציה, להראות שבעצם גם יש רציונליות מוגבלת או אי-רציונליות, אבל עם איזושהי שיטתיות מסוימת. גם בשביל זה אפשר להשתמש בתיאוריות קולוסליות. טוב, זה אמרנו, כן, שבין המגבלות, ציינו שהמגבלות קוגניטיביות הן למעשה חלק ממה שגורם לרציונליות להיות bounded, כן? bounded זה לא בדיוק מוגבלת, זה כבולה. חסומה. חסומה, חסומה, בדיוק. חסומה אחרונה. זה מביא יותר את נקודת המבט שלך על ההיסטוריה. זאת אומרת, לפי מה שאני, לפחות כמו שאני הרגשתי את ה... לוקח קייסטאדים שונים, וכשהם לא מתאימים למודל, אז אתה מתחיל להכניס שם עוד רכיבים, הדבר כזה יחיים עושה של הפסט פיימנס, כן? ואז אתה מסביר אותם. השאלה היא, האם אין איזושהי מסה קריטית שמצטברת, שבסופו של דבר אומרת, חבר'ה, בוא נסמך את המודל, ויכול להיות שאנשים עליו פעלו באמת באופן אחר לחלוטין. לא, חס וחלילה. גם זה בדיוק, זאת הנסיעה. זה נקודת השיא של הדיון, שבאללה, בשיא האידיאולוגי, אני חושב שיש כמה... או, או, זה... אה, רוני, רוני. אין אידיאולוגיה בכלל. מה? לא אכפת לי לדון בנושא הזה, אבל אם אתם לא הולכים ללמוד עכשיו, אז אנחנו יכולים לשבת ולדבר על זה כבר. בשעה הבאה. אני רק אומר שיש כמה דברים שחסרים לנו, אנחנו נדבר אותם בשבוע הבא. החודש הקרוב גם דוגמה של עבודה אמפירית של כלכלנים היסטוריים שבודקים את הדברים האלה, של נתן זוסמן ויוסי זעירא שנמצאים כאן. ההרצאה הנוספת שאני מחכה לה מאוד באופן אישי זה מיכאל עד, שהוא נרעש ונרגש ורוצה שהוא צריך להכין את ההרצאה הזאת על ההיסטוריה של הרציונליות, איך הרציונליות, זאת אומרת, מתי התחילה... היסטוריה של הרציונליזם אתה מתכוון. של המושג רציונליות, איך המושג רציונליות לא במושגים החדשים שלו בשנות ה-50, אלא אנחנו מדברים על תקופת הנאורות, איך הדבר הזה הולך והופך להיות, לכן אמרתי אידיאולוגי, לא התכוונתי להעלים אף אחד, אבל איך המושג של הרציונליות הופך להיות מזוהה עם צורת מחשבה שמאפיינת את האדם המודרני, את המודרנה ואת הצורה המחושבת. וזה שוב, אנחנו יכולים לחזור גם בכל זאת לאותם גרמנים, את אותה אסכולה גרמנית, שגם ראתה בימי הביניים את ראשיתו של ההומו אקונומיקוס ואת הרציונליזם, את הקפיטליזם הרציונלי, חלק מהם ראו באיטליה, באיטליה ובערי הצפון. הדברים האלה לא חסרים בכוח, אבל לא ספק, אנחנו קיבלנו מטבח. אני חושב שאתם צריכים גם להוסיף הרצאה על ה-New Age. אולי, אם אנחנו נחליט להמשיך את הרעיון הזה גם לשנים נוספות, אולי השנה זה כבר מלא, יש לנו גם על האתיקה, על האתיקה של הרציונליות, יש לה גם זדים אתיים בצורה הזאת שנקבל מתרות הכהן, שכנבה נעשה את הדברים לקיצור, יש לנו עוד הרבה מה ללמוד, אני חושב שאנחנו כולנו חייבים לך תודה גם על המחשבה ועל הרטרוספקטיבה של ה-50 שנה האחרונות. תודה רבה עוד פעם לקורי. כל הכבודה לי לאחל לכולנו חופש, חג שמח, חופש נעים, חג כשר, ומי ש... מי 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 ש... מ